וילך משה וידבר את הדברים האלה אל כל ישראל. הרבה מהמפרשים שואלים לאיפה משה הלך, וילך משה, לאיפה הוא הלך? האבן עזרא, האור החיים הקדוש, הרמב"ן, כלי יקר, לאיפה משה רבנו הלך? וילך משה, משה הלך. משה הלך וידבר את הדברים האלה. הגמרא אומרת במסכת סוטה שבאותו היום משה רבנו נסתמו ממנו מעיונות החוכמה. מה הכוונה נסתמו ממנו מעיונות החוכמה? משה, כמו שהוא אומר להם לעם ישראל, בין 120 שנה אנוכי היום, היום מלאו ימי ושנותיי, באותו יום הוא כבר לא יכל ללמד את עם ישראל יותר תורה, זהו, התפקיד עובר ליהושע בן נון. יהושע, הוא יצא, הוא יבוא, הוא ינחילנה אותם, זהו, זה כבר לא תפקיד של משה, זה תפקיד של יהושע. אז זה לא שמשה לא ידע את כל התורה, ודאי שמשה ידע את כל התורה, וככוחו אז כן כוחו עתה. רק נסתמו ממנו מעיינות החוכמה, הכוונה היא שלא ניתן לו רשות להמשיך וללמד כמו שהוא היה מלמד עד אז. אבל זה ודאי שהוא יכל להמשיך ללמד תורה, רק לא, לא נתנו לו רשות, אבל מצד הידיעה הוא ידע. אבל הגמרא אומרת נסתמו ממנו מעיינות החוכמה. מה זה וילך משה? אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, משה הלך לבית המדרש. מה זה הלך לבית המדרש? הלך ללמוד תורה. מה, משה לא ידע תורה? אומר הירבץ, הגמרא אומרת במסכת מנחות שאבימי פעם אחת שכח מסכת מנחות. שכח. מה עשה? הגמרא אומרת הוא הלך לרב חסדה. רב חסדה היה תלמיד שלו. הוא הלך לרב חסדה כדי שילמד איתו עוד הפעם את מסכת מנחות. הרב הולך לתלמיד שילמד איתו מסכת מנחות. שואלת הגמרא, מה אתה הרב הולך לתלמיד? לך תקרא אתה לתלמיד שיבוא אליך. תגיד לתלמידים, תקראו לי לרב חסדה שיבוא וילמד איתי את ההלכות. למה הוא הלך? אומרת הגמרא, הוא אמר, אני אתרח בהליכה שלי שאני אלך לבית המדרש, ובזכות זה שאני תורח, אז יהיה כאן כמו יגעת ומצאת. אני, השכר פסיעות, השכר ההליכה שאני הולך, זה יעזור לי שאני יקבל את הזכות של הלימוד ואני אבין את הלימוד שלי. אז לפי זה, אומר הירבץ גם כאן, משה רבנו, הוא באמת נסתמו ממנו מעיינות החוכמה. והוא חיפש עכשיו איזו זכות בשביל שהוא ילך ויוכל להמשיך את הלימוד שלו. אז הוא אמר, טוב, אני אלך עכשיו לבית המדרש. אני אמנם רבן של ישראל, אני יכול לקרוא להם שיבואו אליי. אבל אני אלך עכשיו, אני אוריד מכבודי ואני אלך. ועל ידי ההליכה הזאת, אז יהיה סייעתא דשמיא שאני אוכל ללמד את עם ישראל תורה. אבל זה הייתה המגמה של משה רבנו, כמו שהגמרא אומרת בפסחים. יותר ממה שהעגל רוצה לינק, הפרה רוצה להעניק. משה תמיד חיפש ללמד, ולמדה את בני ישראל סימה בפיהם. זה גם בפרשה שלנו. ועתה ישראל, ועתה כתבו לכם את השירה הזאת, ולמדה את בני ישראל סימה בפיהם. הגמרא אומרת במסכת מגילה, שויהי ביות יהושע ביריחו. כשעם ישראל נלחמו ביריחו, אז יהושע היה בעמק. כתוב שיהושע נסע עיניו, והנה הוא רואה מלאך השם וחרבו שלופה בידו. המלאך רצה להרוג את יהושע. אומר לו יהושע למלאך, הלנו אתה? אם לצרנו, אתה רוצה להרוג אותי או לא? אמר לו, אתה באתי. מיד כתוב, הגמרא אומרת, וילן יהושע בלילה הוא בתוך העמק. מה היה דו שיח? שם בין המלאך לבין יהושע. אז אומרת הגמרא, שהם ביטלו תמיד של בין הערביים. היה זמן של מלחמה. הם לא הקריבו קורבן התמיד של בין הערביים. וגם הם לא למדו תורה. הם עסוקים במלחמה. עכשיו יש לו זמן ללמוד תורה. אז אומר לו המלאך ליהושע, יהושע ראה את המלאך עם חרב. אז אומר לו, הלנו אתה, אם לצרנו, הלנו, כאילו אתה באת בגלל שביטלנו תורה וכתוב תורה ציווה לנו, משה מורשה, לנו, או שאתה באת בגלל שאנחנו לא הקרבנו קורבנות, והקורבנות זה מגן עלינו, מצרנו, הלנו אתה, אם לצרנו. אמר לו, אתה באתי, אני באתי בגלל התורה, אתה באתי,
עתה כתבו לכם את השירה הזאת. מיד כתוב, ויעלן יהושע בלילה הוא בתוך העמק, מלמד שלן בעומקה של הלכה. הלך, אסף כמה תלמידי חכמים, אמר להם, בואו תשמעו עכשיו איזה שיעור עמוק. אסר להם שיעור עמוק, פלפלו בהלכות, ואז נרגעו הרוחות. בסדר, המלאך כבר נרגע, לא עשה לו כלום. אומר החפץ חיים, איך יהושע למד ממה שהמלאך אמר לו, ועתה כתבו לכם את השירה הזאת? מה, איך הוא למד מזה? אומר, תראה, המלאך אמר לו, ועתה. עתה באתי, עתה. ברוך הבא. אומר לו, עתה באתי, תשמעו. אומר לו, עתה באתי. יש, אומר החפץ חיים, בין המצוות שיש לנו, אז יש מצוות שיש להם זמן. יש מצוות שאין להם זמן. מצוות ציצית, כתוב וריתם אותו. ציצית נוהגת ביום, ציצית לא נוהג בלילה. אמרתי לכם שפעם, איזה מישהו צלצל לחכם בן ציון, החל לשאול אותו כל מיני שאלות על מה שהוא כתב באור לציון, על הלכות ציצית. וזה היה בלילה, וכנראה שהוא שיגע לו את השכל יותר מדי. חכם בן ציון אמר לו, לילה לאו זמן ציצית. לילה זה לא זמן ציצית. שלום, כל טוב, אל תבלו לשגע לי בראש שלך, ואני... לילה זה לא זמן ציצית. יש מצוות שהן לא שייכות בלילה. תפילין, לא מניחים בלילה. ושם כתוב... כתוב ביום, יש שם פסוק ביום. למועדם ימים ימימה, ביום. זה התפילין. תפילין זה ביום. שבת זה בשבת. יש מצוות שהן שייכות לזמנים. יש מצווה... כן, זה אמרתי, ציצית וריתם אותו. יש מצווה שהיא שייכת כל הזמן. כל הזמן. אין זמנים. זה תורה. יהושע, כשהוא שואל את המלאך, תגיד לי, על מה באת? אומר לו המלאך, אני באתי עתה. על דבר של עכשיו. אז יהושע אומר, מה הדבר של עכשיו? דבר של עכשיו זה דבר שכל הזמן, איפה שתלך, יש אותו. מה זה? תורה. תורה יש את זה כל הזמן. איפה שבן אדם נמצא, יש מושג של לימוד תורה. הרב שח, כשהוא הלך לבית החולים, היה צריך להיות, לסעוד את אשתו, אשתו הייתה מאושפזת, הייתה צריכה לעבור ניתוח, ובא תלמיד ראה אותו, כנראה אחרי זמן שהוא היה שם ליד החדר ניתוחים, כמה שעות, בא תלמיד ורואה אותו, והוא אומר, כשבן אדם קם בבוקר, אומר מודה אני, שיזהר לא ללכת 400 בלי נטילת ידיים, שיטול ידיים. התלמיד שומע אותו, נטילת ידיים, לא ללכת 400 בלי נטילת ידיים, נטילת ידיים, לשים ציצית קטן. ומה קרה לרב? הרב, קרה לו משהו בגלל הניתוח של, של אשתו? מה יש לו? אז הוא שואל את הרב, הרב, מה קרה לרב? אז הוא אומר לו, תראה, ללמוד תורה צריך. אבל אני לא יכול ללמוד עכשיו תורה כמו שאני רגיל ללמוד בעומק ובעיון ועם כל הספרים. כי אני תרוד. אז אני אומר את הדברים הפשוטים האלה. גם זה תורה. שאדם ייטול ידיים כשהוא קם בבוקר. מה, זה לא תורה? זה הלכה בשולחן ערוך. כשאני אגיע לשמיים, לא יקבל איזה שכר כמו של לימוד תורה? יקבל. אז אני אומר, מה שאני יכול, אני אומר. המדרש אומר, אדם אומר, ואחות לא תן, תמנע. ישב ואמר כל היום כולו, ואחות לא תן, תמנע. ואחות לא תן, תמנע. ואחות לא תן, תמנע. מה זה מעניין אותי? אחות של לא תן הייתה תמנע. נכון, אני לא מבין, אבל אני מתכוון להגיד פסוק מהתורה, יש לו שכר של עוסק בתורה. תראו מה זה. ועתה כתבו לכם את השירה הזאת, סימה ולמדה את בני ישראל סימה בפיהם. כמה העסק הזה של הלימוד תורה הוא חשוב בעיני הקדוש ברוך הוא, אין לו זמנים. מתי שבן אדם רוצה, מתי שבן אדם יכול, שב ותחטוף. עץ חיים היא למחזיקים בה. עץ חיים היא למחזיקים בה. אומרים שכשבן אדם, שם ישמור, בן אדם שהולך והוא טובע בים, ופתאום הוא רואה איזה, מושיטים לו איזה חבל הצלה. כמה הוא תופס בחבל? הוא תופס בחבל ויש גלים שנותנים לו לשתות ככה כמה ליטרים של מים מלוחים, והוא מקיא, אבל הוא יודע את החבל אסור לי לעזוב. ככה זה עץ חיים היא למחזיקים בה. שבן אדם ידע שכשהוא מחזיק בתורה, תדע לך זה עץ חיים. אל תעזוב בשום אופן את התורה, זה עץ חיים. יעבור עליך מה שיעבור, אבל את העץ החיים לא עוזבים. זה עץ חיים היא למחזיקים בה. יש לנו שבת תשובה, זה השבת הזאת, שבת שבאה עלינו לטובה. שבת של עשרת ימי תשובה. דיברנו הרבה על אלול, אבל אלול זה לא הזמנים של עשרת ימי תשובה.
עשרת ימי תשובה עולה יותר מאשר ימי אלול. הפלא יועץ אומר, שעה אחת בעשרת ימי תשובה, זה כמו כמה ימים במשך ימות השנה. שעה אחת של עשרת ימי תשובה, עכשיו זה זמן יקר מאוד. יש לנו עוד, עשרה ימים האלה נגמרים מהר. יומיים, ראש השנה. יום שלישי, צום, צום גדליה. שלישי רביעי שיבואו עלינו לטובה, ערב כיפור וכיפור. אדם עסוק, למדנו שאדם צריך ימעט מלימודו בשביל להרבות באכילה. מצווה לאכול ביום שלישי, ערב יום הכיפורים, מצווה. מצווה מהתורה. אז כמה יש לך מכל הימים האלו, מה יש לך? שישי, שבת, ראשון, שני. ארבעה ימים האלו, שישי, שבת, גם זה. אתה אומר שישי, שבת. מה נשאר לי כבר מהימים האלו? אדם ינצל את הימים האלו, ימים יקרים, יקרים שלא יסולו, לא יסולה בפז. כמה שבן אדם יכול, תתפוס, תזרוק את כל השטויות, מה שאתה לא צריך. מה שבן אדם צריך לפרנסתו, לביתו, אכילה ושתייה, ישמח בני הבית כרגיל. בן אדם לא צריך לעשות, להגיע עם פרצוף של מלפפון חמוץ לבית. מה, את לא יודעת? אוש, מה זה? אני לא יודע למה, מה כתבו אותי? אני בלחץ. לא, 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 חביבי. לא זה. לקדוש ברוך הוא לא חסר מפעלים של מלפפונים חמוצים. הוא לא צריך שגם אתה תהיה מלפפון חמוץ. הקדוש ברוך הוא רוצה שבן אדם יהיה שמח. איך אומרים? הרחב פיך והמלאהו. יש בן אדם שפותח את הפה לאורך. הקדוש ברוך הוא אומר לך, תפתח את הפה לרוחב. הרחב פיך. כשבן אדם פותח את הפה לרוחב, הוא שמח. ואז והמלאהו, אני אמלא את הבקשה שלך. תהיה שמח, תשמח. נכון? אבל בן אדם צריך לדעת, ימים לא פשוטים, ימים יקרים. האם הימים האלו שהימים יקרים, והאם השמחה של האדם, יש לנו שמחה יותר גדולה מזאת, הנה לפני כמה ימים, ייתן השם את מטר ארצנו, היה לנו כזה אבק ועפר, מה זה השם ישמור שלא נדע מצרות. אתה נוסע בכביש, אתה רואה מכונית כולה מצופה ככה, בציפוי של אבק. מה עושים? הולכים לתחנה שזה איפה שיש את השטיפת המכוניות, ואתה נכנס, והנה, האוטו היה כזה מלוכלך, ויצא ככה נקי, איזה יופי. בן אדם ידע, אתה נכנס ביום הכיפורים, לפני יום הכיפורים, כולך מכונית מלוכלכת, עם פחם, לא יודע עם האבק, עפר, הכל, נכנס שחור, יוצא לבן. יש לנו שמחה גדולה יותר מזה, איזה ים של רחמים, הקדוש ברוך הוא משפיע עלינו, עוד בן אדם צריך להיות עצוב, עוד בן אדם צריך להיות, אתה יודע מה אני עשיתי? אני הייתי בראש השנה, הייתי בירושלים, ואז אמרתי, דיברתי עם ה... דיברתי... לא, אתה לא יודע מה שאני אומר עכשיו, זה... טוב, יצא לי שהייתי צריך לדבר כמה פעמים. ביום השני, אז אמרתי, דיברתי על הנושא הזה של התשובה. הרמב״ם, הלכות תשובה, למדנו כמה הלכות. ואז אמרתי להם את מה שהגמרא אומרת. שזדונות, שמי שחוזר בתשובה מאהבה, זדונות נעשים לו כזכויות. מי שחוזר בתשובה מאהבה, על כל מה שהוא עשה, זדונות נעשים לו לזכויות. אומר החתם סופר, על כל כזית נבלה שהוא אכל, יעלה לו כאילו אכל קורבן פסח. זה, דוד המלך היה אומר, חטות נעורה יפשעי, אל תזכור. כחסדך זכור לי אתה. חטות נעורה יפשעי, כשאנחנו הולכים לעשות ספירת קולות, ספירת מלאי, כמה עבירות יש לי? לא, רבנו של העולם, בקשה, חטות נעורי ופשעי, אל תזכור. אבל כחסדך, כשאתה הולך לעשות את ההמרה הזאת, שאני חוזר בתשובה מהאהבה, ואז אתה על כל עבירה מחשיב לי אותה כאילו מצווה, כחסדך זכור לי אתה. לך תביא תביא, פעם חיללתי שבת, תכניס גם את זה, פעם אכלתי משהו לא טוב, תכניס גם את זה, אני חוזר בתשובה מאהבה, כחסדך זכור לי אתה. תראו, עבירות? מה? לפי הערך שלו, לפי הדרגה שלו, אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. לפי הערך, כל אחד לפי הערך. גם יהלום, גם יהלום, שבעינינו נראה נקי,